שקט, חדשות שגרתיות, מזג אוויר יפה. לא מתחיל בוקר בלי כוס קפה, קש לקפה עם חבר. ברקע מתנגן בלוז בפסנתר, ניחוח קליעה באוויר. שותים קפה, שותים קפה. שלום חברים וחברות, כאן חיים רוטר, איתכם ובשבילכם. ברוכים הצופים בתוכנית האירוח שלי, תקשורת על כוס קפה עם חיים רוטר. אני שמח, ובאמת שמח, לארח בתוכנית שלי את אורית גולדמן, ציירת בעלת סטודיו, אפשר להגיד איפה? בתל אביב. בתל אביב, נכון. אז שלום אורית. ערב טוב גם לך חיים. ואת יודעת, אני תוך כדי השיחות איתך, בין אם זה בטלפון או בין אם לפני שנכנסנו לאולפן, קלטתי שאת טיפוס. תודה. ואני בטוח שזה מתבטא גם בעבודות שלך. ואנחנו נראה חלק, אבל את מאוד, הנה, אפילו כבר אנחנו רואים איזה... כן. זה דיוקן עצמי? לסובב את זה, זה שוכב. אה, זה שוכב? כן. בעצם הפרצוף פה, זה קולאז', זה השתתף בתערוכת יחיד. זה צילום מוגדל שלי, מצ'וקמק, מגורען. כל מה שמצ'וקמק הוא בשפה שלי, זה חלק מכתב היד שלי. וכל מה שפרום, אני מוציאה את הבטנה החוצה. למרות שכאילו הראש פתוח, הוא לא מדמם, ויוצאת ממנו מפה אילמת. יפה. זה חלק מסדרה שנקראת ציפה, פלוטינג, שציפה היא לא במים, זה בעצם state of mind או stage of mind. נכון. מתי ואיך הגעת לנושא של ציור בכלל? מתי גילית שאת כישרונית בנושא הזה? בגיל 17 וחצי קיבלתי בת קול, כשאתה אמן אתה נבחר, אתה לא בוחר. יפה, גישה יפה. כן, אני אגלה לצופים שכישרון זה בקושי 1%. זה הרבה מאוד שעות סטודיו, שעות מנוע, מיומנויות, הרבה אומץ, הרבה תעוזה, הרבה מפגש בין חומרים, להחזיק ראש פתוח, לראיין את עצמך, לשאול הרבה שאלות. להתחדש. לכן גם אמנים נשארים ילדיים, כי זה כמו הילד של הקופת חולים. למה, למה, למה? ואני לא מתקרנפת, אני גם בחיים שלי, אני בן אדם עם אמירה, חשוב לי, אני אוהבת אנשים שיש להם את העמוד שדרה. יפה. אמרת בגיל 17 בערך, איך באמת, כמו שאמרנו, את נקראת לדגל, כן? איך, כן. איך זה הגיע אליך? מתי חשת שאת... הייתה בעצם... ממש בת קול כזאת. אני בעצם רציתי להיות וטרינרית, יש לי... אהבה מאוד גדולה לחיות. אמא שלי הייתה אומללה מזה, הייתי מביאה את כל החלקאים והנתקעים הביתה. ואני לא יודעת מאיפה ידעתי לטפל בהם, כי הייתי ממש קטנה. ועם השנים, לא יודעת, הגיעה בת קול הזאת, וזה נכנס פנימה. אני מקשיבה לבטן ולראש, אני עובדת משני מקומות. לפעמים זה גובר, לפעמים השני גובר, לא בהכרח בסדר הזה. התחלת כבר על ההתחלה לצייר, זאת אומרת... כן, אבל דברים קטנים, אז היה רפידוגרף, והיו מין צבעי עיפרון צבעוניים כאלה. ולאט לאט, עם הזמן, אחרי ש... תוך כדי שלמדתי, והסתכלתי בסביבה שלי, ראיתי ש... יש לי קול אחר. כל אחר, כל הגישה שלי היא שונה. מה אנחנו רואים כאן? זה מעניין. זה מתוך סדרה שנקראת קונטקטים, שיש פה אלמנט של גילוי והסתרה. זה צילום של הפנים שלי עם ידיים שמעוותות את העין. זאת אומרת, אצלי הבמאי לדפורמטיבי ולא לקלאסי. קלאסי אני משאירה לאחרים. זה אני מסתכלת, זה כמו שאני לא עושה פרחים, כי הטבע כבר עשה את זה הכי משובח. אוקיי. והתפקיד ש... בעיניי, התפקיד של האומנות הוא לעשות wake-up call, לעשות את הטלטלה, לקחת אקסיומה ולנפץ אותה ולגרום לצופה שאני כן מזמינה אותו לצפות ולגעת, אני מרשה לגעת בעבודות שלי, לחוות משהו אחר מתוך הנקבוביות, ולתהות לו על דברים שאולי היו סגורים אצלו, לפתוח מחדש ולבדוק
איפה זה עומד עכשיו? את יודעת שאנחנו נוהגים לקטלג את הז'אנרים, כן? איפה את היית מגדירה את עצמך? שוב, לא חייבת, אבל כי... אני לא חושבת שאפשר לקטלג אותי, זה לא... אני כן יכולה להגיד שיש לי המון חופש בעבודות. בשנתיים האחרונות אני עובדת על פורמטים מאוד, מאוד גדולים, זה לא קל. מה הגדלים? הגדלים זה 3.20 על 2.80. ולהרביץ משיכה בביטחון לא מגומגמת, זה לא קל, זה גם מסות אדירות של צבע, צריך לדעת ליצור את האמולסיות האלה. אני עובדת עם צבע שמתייבש מהר. זה אחרי שאתה עובד עם שמן, שיש איזה מיתוס כזה סביב השמן, גיליתי שהאקריליק, שאגב זה the most tricky color in the world. כן, אני אתרגם את זה, זה החומר הכי טריקי, נו, אמן. כן, מתחכם או מתוחכם או קונדסאי כזה, כן. עכשיו, כשאתה מחובר, אני מאוד מחוברת למה שאני עושה ולעצמי, ו... זה עבודה של שנים, זה תהליכים של שנים, זה לא בא ברגע. אז אין לי בעיה שהצבע מתייבש מהר. זאת אומרת, עכשיו, יש לזה גם את ה... אני רואה בזה את היתרון, כי יש אמנים שנבלים מזה, אני יכולה לעלות על זה מחדש. אם פתאום לא נראה לי איזה קטע, אני לא נבלת ואני לא מוותרת לעצמי. אני עולה על זה מחדש. כלומר, עולה עם צבע, כוונה, כן? כן, כן, עולה על זה עם צבע, כן. אוקיי. תתארי לי קצת, מכיוון ששוב, את ככה מאוד מאוד בתוך... את חיה את זה בעצם. זה נכון. סדר יום שלך ככה... כן. קודם כל, אמנות זה DNA, זה לא, אני לא סנדיי ארטיסט, וזה לא עיסוק או תחביב. שאנשים תמיד אומרים, וממה את מתפרנסת? זה החודרנות הישראלית. אז קודם כל, אני בונה תיקי עבודות לילה ולילה עם נוער שרוצה להתקבל למגמת אמנות בתיכונים, ועם טרום או פרה-סטודנטים לאקדמיות בארץ ובחול. אין אצלי שבלונות, כל אחד זה בהתאם לאישיות שלו. אני מתכופפת לבן אדם, כי מערכת אתה מתכופף אליה. כלומר, הם באים אלייך בעצם. הם באים, ואני מאוד קשובה למרקם האישיותי שלהם. למשל, יש חבר'ה שהם יותר זריזים, או איכשהו, אני לא יודעת, זה תלוי גם באם אנחנו מדפדפים את זה אחורה, לאיפה גדלת, לאיזה סביבה, או אם באת לעולם חוץ מהגנים עם איזה ביטחון ואסרטיביות. יש כאלה שמפנימים שניים או שלושה כלים בשיעור, ויש כאלה שבקושי כלי אחד. עכשיו, אני מסתכלת על שפת הגוף, ואני מזהה מי יכול ומי לא יכול. אז אני מכבדת את הקצב. את יודעת, את אמרת שאפשר לזהות איפה גדלת? כן. איפה את גדלת? אני ילידת תל אביב, מאחרוני המויקנים, כי תמיד אומרים לי, מה, אסלית, אסלית? אני אומרת, כן, תל אביבית אסלית. מרחק כאילו יריקה מבריכת גורדון והים וקולנוע הוד והפסאז' ודיזינגוף והספריות, שיש בזה, יש בזה יתרון. את בנותיי גידלתי ברמת השרון, ומי שגדלו חזרתי ל... היום אני תושבת יפו, אני אוהבת את הצבעוניות, אני מכבדת את האנשים באשר הם. ואני מגיע... יפו מתחדשת, מאוד יפה היום. כן, שאלת על הסדר יום. אני בין 7-28 בבוקר בסטודיו, אני פוריה בבוקר. אם אני מאחרת, אני מאוד כועסת על עצמי. אין לי בוס עלו, אני יכולה להחליט שאני מגיעה ב-11. אני הוגה איזשהו קונספט, זה יכול להיות נושא שמכעיס אותי, שמרתק אותי, שמעציב אותי. לא פעם אני מגרדת פצע או צלקת שנסגרה היטב, פותחת אותה ומדממת אותה על הקנבס שלי. זה דורש הרבה אומץ, כי בעצם המצע שלי הוא הדרמיס והאפידרמיס שלי. סליחה, מה עם, מה עם תערוכות? תערוכות יש, קודם כל זה לא קל, זה כל הזמן לבדוק חללים, אני לא מציגה בכל חלל, כי יש לי בכל זאת כבר איזה רזומה, אני מחפשת ללכת קדימה, לא ללכת אחורה. העניין של התערוכות זה שהכל מאוד יקר, הקופונים עלינו הם מאוד גדולים, מהגלריסטים, ואחר כך זה עוצר, ואם אתה לוקח יחץ ומעצב קטלוג ועורך לשוני, אנשים לא יודעים את זה, כי כשמגיעים אליי לסטודיו אומרים, בואי נה, יש לך חומר לשתי רטרוספקטיבות בשני מוזיאונים.
אבל הם לא מבינים את כל ההשתלשלות של הדברים. איפה ואתה לא תמיד מוכר. איפה הצגת לאחרונה? הצגתי במקום לאומנות בקריית המלאכה, במקביל בגרמניה בשלוש ערים. כן. אבל לא נמכרו עבודות. זאת אומרת, אני לא מסתכלת על זה קופה רושמת, אני לא סוחרת, אני אמנית. אוקיי. אבל אתה יודע, להחזיק את הסטודיו, פיגמנטים, זה עסק לא פשוט. כמה מבקרים, לא מדבר על מספרים, מבקרים, באים אנשים, יודעים על הסטודיו שלך, מכירים את הסטודיו? אנשים יודעים, אני גם פותחת אותו, היה עכשיו Loving Art, Making Art, שעיריית תל אביב חולשת על זה, מוציאה את הפוסטרים, האמנים עובדים קשה בסטודיו, מסדרים, כי אתה לא יכול להזמין קהל של אלף וכמה איש, ולהגיד פה אל תיגע, פה אל תזה, אל תזיז. אז סידרתי איזה שבועיים וחצי, שלושה את הסטודיו, הוצאתי גם דברים יותר קטנים, כי אנשים נבלים מהגודל, אבל אין לי בית כזה גדול. אבל בעצם, כשאנחנו חושבים, 3.20 על 2.80, כל קיר בבית הוא כזה. ככה. אז שמים שתי קורסאות וספה. זה אגב אבא שלי בחצאית סופית. ברצינות. זה שייך לסדרה שנקראת Angels Falling From The Sky, זו התערוכה האחרונה. מלאכים נופלים מהשמיים. כן, זה מחווה לווים ונדרס. לסרט שלו Wings of Desire, זה נקרא באנגלית, ואני משתמשת בחומרים נמוכים במרכאות. כשאתה יודע לעבוד, אתה יודע מה לעשות איתם. הנייר החום למשל למטה, אני עושה, משתמשת בחלקי קולאז', זה נייר אריזה שהזלתי עליו צבע ודרכתי וכימטתי ופתחתי. את הטוריה הפכתי למצ'טה, שיכולה להיות כקאב הליכה, יכולה להיות גם לאיזה אקט אלים, יכולה להיות תומך פיזי רפואי, ויכולה להיות מין כזה שמשייטים איתו בעולם לאורך הקורדינטות האלה והאחרות. הגוף שלו הוא מגיל 21 ומשהו, והרגליים עם הנעליים, עם הגרביים המקופלות, מגיל 16 מברלין. והמוח שלנו יודע לעשות את ההשלמה הזאת. לגמרי. לגמרי. אני יודע שאני מסתכל על הציור הזה, ואני בטוח שגם הצופים. אומרים, מה, איזה קשקושים שם, איזה קווים וזה. נזילות, כן. נזילות. אבל כששומעים איך שאת מדברת על זה, וכמה מחשבה הושקעה מאחורי זה. זה מחשבה ובטן. ובטן ותחושות. וכן, כל צבע שם, כל פס מה שאנחנו רואים, או את אומרת אפילו נייר אריזה. אני לא הייתי חושב על נייר אריזה, נייר או צבע, או כלומר, אנשים לפעמים מסתכלים על משהו, אומרים, כן, בסדר, לא, לא בסדר, אבל כמה מחשבה מושקעת מאחורי זה, ולכן מחשבה ותשוקה. לגמרי. הדבר הכי בולט אצלי זה התשוקה לאומנות, שאני חושבת שאני מצליחה להדביק גם את אלה שלומדים אצלי, שבאמת סיימו בהצטיינות גם באקדמיות בארץ ובחול. זאת אומרת שהם עובדים עם הכלים, שזה תמיד גולש מעבר לארגז הכלים הקלאסי של אומנות, לעוד, וזה נהיה יחסים קרובים. הם הופכים לבני בית אצלי, והם משתמשים בכלים. יש איזו תערוכה קרובה, משהו באופק? כנראה, תהיה, אני לא יכולה כאילו לחשוף את זה, okay. כי אני באמצע מסע ומתן. אוקיי. אבל כן, אני רוצה לגדול, אני מרגישה שאני רוצה לכוון למקומות מאוד גבוהים. אז עכשיו הוצאתי, איך אומרים, את המילה מהפה. כי רציתי לשאול שאלה, מה תעשי כשתהיה גדולה? כנראה שאני אציירת. אוקיי, יפה. משהו ככה לסיכום השיחה שלנו, כי שוב, הרעיון הזה הוא טעימה בעצם. נכון. והזמנה לבוא, את רוצה להזמין את הצופים שלנו? אני רוצה להזמין, כן, את הצופים. לא כולם צריכים תיק עבודות, ויש כאלה, אני גם עובדת עם מבוגרים, שזה פתח עברור. אנחנו יודעים ממחקרים שלאומנות יש רפלקציה אדירה על כל שטחי החיים. לגמרי. זה פותח איזו יכולת, עוברים מלראות, להסתכל, להתבוננות, וזה התפקיד שלי, לקחת את האנשים לשדות הלא מוכרים, ולגרות להם את המקומות שאו שהם שכחו או שלא היו שם. ואם רוצים לראות את הפיזית. אז מוזמנים לסטודיו שלי בדרום תל אביב, אני יכולה לתת את הטלפון, צריך לתאם איתי. בוודאי. הטלפון שלי זה אפס. יש גם אתר, סליחה? נכון, יש לי אתר, פשוט מקישים בעברית אורית גולדמן. אורית גולדמן בעברית, מגיעים גם לפייסבוק. נכון, רואים גם עבודות של תלמידים, לאן הבאתי אותם. יופי. שאני מאוד גאה בזה, והטלפון הוא 0546-377-317. יפה.
קיבלנו טעימה. טעימה והצצה לעולמה, ואני אפילו אומר סוג של נשמתה של האומנית. זה נכון. אז באמת תודה לאורחת שלי, אורית גולדמן, ציירת בעלת סטודיו ביפו. תודה לא, לך. לא, בדרום תל אביב. בדרום תל אביב. ותודה לכם, צופים יקרים, על הצפייה ולהתראות בתוכנית הבאה שלי. כאן חיים רוטר, איתכם ובשבילכם מכל הלב.